מאז שהאדם הקדמון יצא מהמערה שלו, הוא היה סקרן ויצא לחפש חברים חדשים. חבר שלי! לאורך ההיסטוריה, בני האדם הרימו את הראש לשמיים ושאלו, יש פה מישהו? שקט, שתיים בצהריים! חיפוש חיים בחלל הוא מדע, ויש המון סיפורים על ביקורים של חייזרים. היה אור גדול, ואז הגיע קרן לייזר גדולה שאספה אותי לחללית, ושמעתי בדרך משהו כמו הסיפורים האלה כנראה לא נכונים. כדי למצוא הוכחות מדעיות, משתמשים בטלסקופים ענקיים שמחפשים אור שמגיע מחוץ למערכת השמש שלנו. ויש את החמודה הזו, קיוריוסיטי, קשושית שחוקרת האם היו חיים במאדים. בכוכבי לכת שקר בהם מדי, יהיה קשה להתקיים. אבל גם באלו שחם בהם מדי, יהיה קשה לשרוד. למקרה שהחייזרים ימצאו אותנו לפני שאנחנו נמצא אותן, שלחנו לחלל כבר בשנות ה-70 חלליות עם מסר מהאנושות. חייזר שימצא את החללית יוכל לשמוע קולות מכדור הארץ, כולל ברכת שלום ב-55 שפות. אז בפעם הבאה שמישהו אומר שהוא ראה חייזר, עדיף שהוא ידבר עם מדען קודם, או רופא. ג'אנה! ג'אנה, בואי מהר, מצאתי חייזר! המודד הזה יצור לא מהעולם הזה. כל כך רחוק שאפשר לגעת. רוצים לדעת עוד על חקר החלל? כנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.